אנחנו לא מוכנים לוותר על מדינת ישראל. לא נוותר על מדינה צודקת. על ישראל שיהיה אפשר לחיות בה בביטחון ובגבולות קבועים. המדינה שלנו הוקמה על ערכים. זה הזמן לממש אותה. קאט, קאט! לא, לא, זה מחריץ. סליחה, אני מצטער, אני עוצר. נטע, זה לא טוב. זה לא טוב. זאת לא אשמתך. קאצ'אפ! זה פשוט לא זה. אני צריך משהו יותר אותנטי. שכן תהיה דרמה, אבל שזה יהיה נגיש לקהל. אני רוצה שידעו שחשוב לי. אולי מספיק. לא, אני רציני, כמה פעמים כבר ראינו את הסרט הזה. אנחנו בסך הכל רוצים שתדעו שאכפת לנו, ונראה לי שאכפת גם לכם. אבל זה לא מספיק שרק לנו אכפת. הזמן לפעול הוא עכשיו, ויש לנו הרבה עבודה.